רב מרדכי, שאלה שמירת הלשון 26. אחיותיי וגיסותיי לא מגישות עזרה כשהן מגיעות להוריי לשבת, כך שכל העול מוטל עליי. מאוד קשה לי עם מצב זה. האם מותר לי להתלונן לחברתי הטובה על הטובה? תשובה, לא. זה לשון הרע ללא תועלת. כיוון שאין מטרתך לקבל עצה שתעזור לעניין, אלא רק להתלונן על התנהגות לא ראויה, אין בכך היתר של תועלת. זה לא לגמרי ברור. כי מי שרוצה לספר מר ליבו כדי להקל על עצמו, זה תועלת. יש אנשים שמצליחים להקל רגשית בתוכם, מה שנקרא אדם מופנם. יש אדם שחייב לשתף אחרים, מה שנקרא מוחצן. דאגה בלביש יסיחנה. יש אומרים יסיח דתו ממנה, מופנם, אינטרוברט, ויש אומרים יסיחן על אחרים, מוחצן, אקסטרוברט. ולכן, אם היא מספרת כדי להקל על עצמה, זה נקרא לתועלת, אם זאת המטרה. אם המטרה זה להשמיץ וללכלר, ודאי לא. אבל אם המטרה זה להירגע, בסדר. למה שלא תהיה, אני לא יודע. ודאי, זה הפתרון הכי טוב, אבל נגיד שהיא פנתה לגיסות. אתה מבין? זה כמו אדם ששואל, תראה, שכחתי לחבות את האור בחדר שינה יום שישי, ומה אני אעשה? אני רוצה לישון. למה לא חיבית יום שישי? אבל הוא לא חיבה. לכן, לסוח מר ליבו, זה מותר. הרבה פעמים הדבר הזה קורה בין איש לאשתו, שהיא עוברת דברים קשים. היא רוצה לספר כדי להקל עליה, והבעל, כדרכו, הוא בלם התתה. אין לו סבלנות להקשיב. כשמדברת, הוא משדר לה, יאללה, יאללה, קדימה לה, וזה וזה. אז אין לה עם מי לסוח. אז במזל, לפעמים יש לה חברות. או שהיא מבלבלת בטלפון לאשתי. וכל... איך זה, האישה הזאת חוזרת הביתה. נורא מצוברחת, מה קרה? איחרתי לעבודה, אז נספו בי. אז מחר תצאי בזמן. אידיוט. היא יודעת את זה. חוזרת הביתה, כואב לי הראש. פה יש אספירין בארון. אידיוט, היא יודעת שיש אספירין. ולכן, זה מותר. רק, אני לא זוכר איפה זה כתוב בחפץ חיים. לכן בתור עונש, אתה תחפש. ככה משתיקים אנשים. כתוב בחפץ חיים דבר מקביל. וו דלת. זה פרק שאסור לשמוע לשון הרע. ולפעמים מצווה לשמוע מה שאחד מספר דברי גנות על חברו. כגון שהוא משער שעל ידי שמיעתו
את העניין בשלמות, יהיה אחר כך בכוחו להראות לפני המספר או שאר השומעים שאין המעשה חן, כמו שנאמר עליו, או שאר ענייני זכות. עוד יש אופן אחר, גם כן במצווה לשמוע, לא רק שמותר, מצווה, כגון אם בא אחד לפניו לקבול על חברו מזה דבר שעשה נגדו, הוא מכיר במספר שבזה שייתן אוזן לדבריו, יהיה יכולת בידו להשקיט את אפו מעליו, ולא ישוב עוד לספר אנשים אחרים, כי אולי אחרים יאמינו לדבריו, יהיו מקבלי לשון הרע, ובזה יתרבה השלום בישראל. אך בכל היתרים האלה שלא יאמין וכו'. כלומר, הוא מתיר לשמוע, או כדי לשכנע אותו שזה לא ככה, או כדי להרגיע אותו, הוא לא ילך לספר לאחרים. אמנם אין פה מה שאמרתי, להירגע, לסוח מר ליבו, אבל אני לא ממציא את זה, ראיתי את זה, וזה דבר חשוב מאוד. וכמובן, זה צריך להיות כוונת המספר וכוונת השומע. וצריך שהמספר, פה מדובר על השומע, לא על המספר. אבל אם על השומע אסור, אם על המספר אסור, אסור לשומע, בגלל לפני עיוור. צריך שיהיה ברור שהמספר אומר שזה כדי להירגע, והמקשיב אומר, מקשיב כדי להרגיע אותו. צריך שכל הקלפים יהיו על השולחן. מה, אז הוא יגיד, הנני לספר לך לשון הרע כדי להירגע. הוא לא צריך לומר במילים האלה, אבל לתת לו, הוא אומר, תראה, דבר, יש דבר שכבד לי על הלב, ואתה רוצה לשמוע, כן. אותו דבר השומע. לא צריך לומר לו, תראה, אתה מדבר לשון הרע, אבל אני מוכן להקשיב לך מסיבות פסיכולוגיות להרגיע אותך. אתה יודע, תרגיע את עצמך ועזוב אותי. אלא, הוא אומר, אני מבין, באמת קשה לך, נכון, טוב, מה אתה אומר? אוזן קשבת. פעם שמעתי שיר באנגלית, אני זוכר רק שתי המילים הראשונות. Just listen. רק תקשיב. אל תיתן לי עצות, בערך בהמשך, אל תיתן לי עצות, אל תיתן לי הדרכות, אל תיתן לי... Just listen. רק תקשיב. מי שיודע אנגלית, אני לחפש ביוטיוב את השיר הזה. לא יודע אם זה שיר עם מנגינה או בלי מנגינה, לא משנה. אז צריך. ואז זה בסדר. אדם, מה הוא יעשה? שזה כואב לו, זה אוכל אותו. הוא פגוע. אז הוא מספר. ירווח לו. אז אני לא זוכר איפה זה כתוב, לגבי המספר. לגבי השומע מצאתי, אם כי זה לא זהה. כי הוא אומר שלא יספר לאחרים שיאמינו. אבל אני בטוח שאני לא ממציא כדרכי לא למציא דברים. מי שימצא, אני מסיח את מר ליבו שלא מצאתי את ההלכה של מר ליבו, אז מי שיקשיב וימצא, זה טוב. יהודי שעושה נזק לערבים והמשטרה מחפשת אותו, האם עליי לדווח עליו למשטרה? וכן בכל עבירה אחרת על החוק שיהודי עבר
האם מותר לדווח עליו למשטרה? מויסר, מויסר. על פי החוק, לא חייבים לדווח על כל עבירה. חייבים לדווח על עבירה פלילית. לא יודע מה זה עבירה פלילית. גנב, מכה. חייבים לדווח. אבל יכול להיות שגם עבירה לא פלילית מצווה לדווח. אבל פה נכנסנו שוב להלכות רכילות. הרי זה ברור שזה לשון הרע. אז צריך לשקול את כל הנתונים אם זה לשון הרע לתועלת. האם אתה בטוח שתהיה תועלת? האם אי אפשר להשיג את התועלת בדרך אחרת? האם אתה בטוח במה שראית? אולי אתה לא יודע את כל הפרטים, ויש פרטים שמשנים את התמונה. אולי הוא יקבל עונש יותר גדול ממה שהיה מקבל אם היית מדווח לבית דין. עוד תנאים. יש הרבה תנאים ללשון הרע לתועלת. קשה לומר, הנה פה בספר הזה, ראית בעצמך את הדבר או שמעת מאחרים והמתת את הדברים. ראית. את בטוחה שנעשה מעשה לא ראוי על פי דין. כבר ניסית להוכיח את המדובר בלשון רכה. אל תגזימי ואל תשמיטי פרטים המשנים את התמונה לרעה. היזהרי שלא יגרם נזק למדובר יותר ממה שמגיע לו על פי הלכה. אין לך דרך אחרת לתועלת העניין בלי לספר את הגנות. כוונתך היחידה היא לתועלת ולא משנאה או מכל סיבה שהיא. חיי אדם, כלל י' פסקה ב'. צריך לבדוק את הפרטים אחד אחד. קשה לעלות על הדעת שיהיו כל הפרטים. אבל לתת לו על הראש ודאי. או אפשר לדווח לא למשטרה, אלא לרב שלו, שייתן לו על הראש. ואם הרב שלו, אז ידווח לרב של הרב שלו. ואם הרב, טוב, הבנתי. כונן מדע, הלומד בישיבה, באזור עם ריבוי אירועים, עם צורך מובהק בצמצום זמן תגובה, וזמינות כוננים בגזרה. והדבר עלול להפריע בלימודו, לאו דווקא ביציאה לאירוע, אלא גם בזמינות ההתעסקות בטלפון הנייד כל הזמן שיוצא לאירוע. טוב, בקיצור, הוא צריך להיות כונן ושגעים לו את השכל כל הזמן. לא כל פעם הוא יוצא, אבל כבר... טוב. א', מצווה שאפשר לעשות על ידי אחרים. אז כידוע, מפסיקים לימוד תורה. מצווה שאי אפשר לדרך. אבל יש עוד כוננים. בסדר, אני לא יודע אם יש מספיק כוננים. אם זה פיקוח נפש, שינתק, אבל... בית, צריך ללמוד תכונת הריכוז. זה חשוב מאוד לכל אדם עלי אדמות. וכל וחומר לאדם ירא שמיים ולאדם שלומד תורה. להתרכז במה שהוא עושה, ולא לתת לשום דבר להסיח את דעתו. כונן, כן. בסדר, תודה, פלק. חוזר ללימוד. צריך להתרגל לזה. המהר
המערשה. חותנו היה אשר מופלג. והוא יחזיק על אישי ויחזיק את הכל. מערשה, רבי שלמה, מורנו הרב שלמה אידלס, על שם אמו אדל. אז זה אמו, אשתו, לא יודע. אמר לו אחותנו, שגם היית מתחם גדול. אני מוסר בידך את כל העסקים שלי. אבל בתנאי שזה לא יוציא אותך מן הלימוד. וכן היה. למד בישיבה. הרב, יש שם איזה איש עשיר לעסקים. הולך עם הגמרא, נפגש איתו, כן, 400 רובל, כן, ארבע... חוזר עם הגמרא. זה מה שחותנו רצה. זה נכון שבימינו קשה לאדם להתרכז. פעם ראיתי מאמר, לא רציתי להאמין, שכושר הריכוז של אדם, 9 שניות. 9 שניות. זה לא יכול להיות. אחר כך ראיתי. אנשים שואלים אותי שאלה בטלפון, אני עונה לו, הוא חוזר לשאלה. מהתחלה עד הסוף. ולא יצטרך להתרכז בתשובה. עונה לו אותה תשובה, פעם שנייה, מילה במילה, חוזר על אותה שאלה. פעם שלישית. 3, זה רגיל. 1, של פעם אחת אני מתעלף. 5, אני כבר, אין לי סבלנות. אני אומר, אבל זה אותה שאלה. כבר עניתי לך כמה פעמים. לחזור על התשובה? לפעמים הוא אומר, כן, בבקשה. חוזר על התשובה. לפעמים הוא אומר, לא תודה, זה בסדר, זה בסדר. אז אם זה בדרום השאלה אותה, הוא לא מצליח להתרכז. זה בגלל הטלפון והסמארטפון וכל הדברים האלה והסרטים. אדם מאבד כוח הריכוז. אבל ככה אי אפשר ללמוד גמרא. אם אדם יכול להתרכז 9 שניות, אחרי מילה אחת הוא כבר לא יודע מה היה בגמרא. מתקדם, שוכח אחורה, חוזר אחורה, שוכח קדימה. ככה אי אפשר ללמוד. לכן אדם צריך להתרכז לתכונת הריכוז. יש לך עיתונאי שאל, אדם, שאלה טיפשית, כנהוג, שהיו לו הרבה ילדים. איזה מהילדים שלך אתה אוהב הכי הרבה? הוא אמר, זה שאני עכשיו איתו. זה הריכוז. עכשיו אני איתו, רק הוא קיים. שום דבר אחר לא קיים. הריכוז. מה שאתה עושה, אתה שם. זה נלמד מהקדוש ברוך הוא. כל המידות. המידות, אחד ממידותיו של הקדוש ברוך הוא, מוזכר שם, צמצום. הקדוש ברוך הוא מדבר איתך, רק אתה קיים. אתה מתפלל על הקדוש ברוך הוא. פתאום טרינג טרינג. סליחה, יש לי שיחה תרופה, אני אחזור אליך עוד 2 דקות. ככה אי אפשר להתפלל. ככה אי אפשר קשר עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מקיף כל העולמים. אבל הוא חודר לכל העולמים. אדון עולם, אשר המלאך. בטרם כל יציר נברא, לפני כל העולמים. והרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא. לא יישאר כלום, רק הוא. לית נעשה וחפשו כל, ברצונו ורחצונו עשה הכל, אזי מלך שמו נקרא.
ולראשית, ולתחתית. אין לו התחלה, אין לו סוף. ולא העוז והמשחה. הפך לעודי אדונה. לפני זה. בראשית דבר ודבר ודבר ודבר. סידור. קשה לצטט פסוק פסוק. יודעים רק ברצף. אין פה סידורים בישיבה הזאת. והוא היה, והוא הווה, והוא יהיה בתפארה. הוא מעל הזמן, מתנשא בחופשו, מעל ההוויות. והוא אחד ואין שני למשילו להכבירה. אין לו חבר, אין לו בזה, מלראשית ולתחתית ולא בזה משחק. הוא מעל העולמים, לפני העולמים, אחרי העולמים, כללי, מקיף כל העולמים, סובב כל העולמים. והוא אלי שלי, וחי גואלי, וצור חבלי בעצרה. הוא שלי, רק שלי, והוא ניסי. ניסי זה דגל. הוא מנוס לי, אליו הנוס. מנת כוסי. ביום אקרא, ביד אוהב קיד רוחי, בעת ישן וירא, ועם רוחי, גביעתי, השם לי ולא ירא. הוא פרטי שלי. כשאני בקשר איתו, כביכול, רק אני קיים בעולמו. מודה לפני הרחי, בקיים שחזרת לי נשמתי. אחד מתעורר בבוקר, קיבל את הנשמה של החברותה. איזה בסה. הלו? כאן משרד הנשמות? כן? דרינג, דרינג, אנחנו מטפלים בבריאות קודמות, דרינג, דרינג, שיחתך חשובה לנו מאוד, דרינג, חלק מהשיחות מוקלטות לשפר את השירות, אתה בתור 1,400,000,760 וכולו, אתה יכול להשאיר מספר ונחזור אליך או להישאר על הקו, דרינג, דרינג, כאן שירות הנשמות, מה זה יותר בגלל? ככה אי אפשר לעבוד. זה לא ככה. לכן ריבונו של עולם, איך הוא עושה, אנחנו לא יודעים. אבל כשהוא עם קשר עם אדם, רק האדם הזה קיים עבורו. רק הוא. אז זה סוד הצמצום שממנו אנחנו לומדים, סוד הריכוז. כל דבר שאדם עושה. אז לפעמים יש הפרעה, הוא באמצע לימוד, הולך לשירותים. בסדר, הלכת לשירותים, תחזור, נגמר. חזור. אז צריך להתרגל לדבר הזה. לא רק איש מדע, אלא כל אחד. אתה אבא. אבא, אבא, אני הייתה אבא. כך, חוזר ללימוד. זה הסיפור עם בעל התניא, אני חושב. שלמד תורה בשקידה עצומה. ולא שמע שהתינוק בוכה. אמר לו המגיז ממזריץ', אם אתה לא יודע מתי לסגור את הגמרא, אל תפתח את הגמרא. אותו דבר, אז לפעמים התינוק בוכה, מפסיק לימוד, תחזור. אתה כונן מדה, קוראים לך, הולך, חזור. מיד לחזור. לא להשתוות. אתה הולך לחתונה, חוזר מחתונה, מיד לומד. אפשר גם ללמוד בנסיעה וכו'. זהו, זה העצה לידידינו קונן מדה. עד כאן היום. מצאת? הוא מצא! הלכות לשון הרע, כלל יוד, כלל יוד, פרט שישי. פרט שישי, אם הוא יכול לסבב את התועלת הזו בעצה אחרת, שלא יצטרך לספר עליו, אזי בכל גוונה אסור לספר. ואפילו אם הוא מוכרח לספר את המעשה, אך הוא יכול להקטין את העוולה, שלא יתגנה כל כך בפני השומעים. והתועלת הזו, אשר הוא מקווה שיצא לידי סיפורו,
לא ייווצר מרמת זה מצווה שהוא איש יקטין, ולא יגלה כל קלונו לפני השומעים, כמה שבברכי גם כן יעשה לו תועלת. זה קרוב לענייננו, אבל זה לא בדיוק. מה? מה? בכוכבית. ואפשר דו הדין עם כוונתו וסיפורו להפג את דעתו, דאגתו מליבו. הרי הווגה מכוון לתועלת על להבא. ולפי מה שאמרו זל, דאגה בלב איש יסיכן על אחרים. כי גם על עניין כזה, אך שיזהר שיחזרו שאר הפרטים שבסיס. נרשום שלנו. הייתה לי דאגה, דיברתי לשון הרע על הספר, שאני לא מוצא, ועכשיו הפיק דאגת. כלל יוד, פרט שישי הגעה. מה? מה? פרט שישי. לא, לא, לא. פרט חמישי. פרט חמישי הגעה.